بس ما تقول مش قد ما مصلحات مش خالص مش بعد شايف ناس وصلات خالص خالص من الدنيا مش خالص يا ديش يا بي علينا مش خالص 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 זה אחד ראש ארצו, ראש יחיד מאותו אחד, זה השם הזה. אחד ראש ארצו, ראש חודש. ראש חודש, ראש חדש. אחד ראש ארצו, ראש יחיד מאותו אחד. זה ראש חודש. אחד ראש ארצו, ראש יחיד מאותו אחד, שיחד מכאן, ראש חודש ואז, זה השם מאוד קדוש, הראשי תורות האלה. שהמילים האלה כאן שם מאוד קדוש, ידוע שם שם מאוד קדוש בקבלה. הראשי תורות שלו זה אחד ראש ארצו, ראש יחיד מאותו אחד. זה המילה, זה האותיות. אחד ראש ארצו, ראש יחיד מאותו אחד. נראה? ריצה. אחד ראש אחוזו הרעה, ריצה. אחד ראש אחוזו ראשון בתורה, זה חודש שבט, למה תמורתו, זה משך התמורה. ואם אומר ימינו והיה הוא, יש יחד את החדש הזה. אחד ראש אחוזו, ראש יחיד מאותו אחד, זה עניינים של השגת אלוהות, של גילוי הייחוד בדרגות והשגות נוראות דקים, דקי, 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 דקות, שגם בדקי וגם באבן השכלית אין לנו שום השגה כזה. אין לנו שום השגה כזה. אחד ראש אחוזו, ראש יחיד מאותו אחד. אבל עושה לי רושם שהוא ראה ראש ראש חיד מוצאו אחד הוא המוליץ מסכת תמורה, יצא חול משהו בתמורה כיוון שראש חיד מוצאו אחד, כיוון שכל שם זה שייך לראש חיד מוצאו אחד הזה ולכן כתוב שם אם אתה עושה תמורה, אתה פוגע באחד אחד ראש חיד מוצאו ראש חיד מוצאו אחד אם אתה פוגע, אתה עושה תמורה, אתה עושה, אתה פוגע באחד ראש חיד מוצאו אחד לכן זה קשור, לכן זה חמור התמורה הזאת